עזבתם את אינטל? לא, אנחנו מטעם אינטל עובדים בהדסה. אמרתי, איזה יופי, תרומה לקהילה של אינטל, לעזור בהדסה, הם אמרו לו, זה לא תרומה לקהילה, זה אסטרטגי. קיצור, ישבתי עם מי שהיה המנכ"ל הקודם של קריית גת, אורן לשמו, והוא ניהל את הפרויקט הזה, והוא מספר לי סיפור שהוא לא סיפור ייחודי כבר. אינטל העולמית מבינה שלטווח הארוך עסקי הבריאות יהיו עסקי ליבה בביזנס שלהם, והם החליטו כבר עכשיו להיות מעורבים וללמד בתי חולים להתנהל טוב יותר ולהיות יעילים יותר כדי להעלות את ההסתברות שהם יקנו בהמשך. לא אומרים את זה, אבל זה ההיגיון של הדבר, שמצד אחד אינטל תדע מה הצרכים שלהם כדי לפתח תשובות מתאימות לזה, ומצד שני הם יאפשרו לבתי החולים האלה לקלוט טכנולוגיות מאוד מתקדמות של אינטל. 5 איש מקבלים היום משכורת במשרה מלאה מאינטל ועובדים בהדסה. זה מדהים, זה פשוט מדהים. אתה חושב על חברה כמו סטארבקס, שמייקל פורטר מציג במאמר, סטארבקס אתם מכירים, את הרשת אומרת, היא משקיעה מיליונים של דולרים היום בדרום אמריקה ללמד בעלי מטעי קפה להכניס שיטות חקלאות מתקדמות ולהפסיק עם העסקת ילדים ועם פגיעה בסביבה. הם יכולים לעשות את זה ועדיין להתפרנס רק אם הם מיישמים שיטות חקלאות מתקדמות. למה סטארבקס עושה את זה? כי הלקוחות שלה באמריקה לא רוצים לשתות קפה שיוצר במטעים שבהם מעסיקים ילדים או שפוגעים באיכות הסביבה. הסטארבקס עושה דבר מאוד טוב לאנושות, אבל יחד עם זה היא גם בונה את האסטרטגיה לטווח ארוך שלה. אז זו עוד דוגמה שמייקל פורטר מדבר על לתת ערך לבעלי העניין, כי סטארבקס אומרת בעלי מטעי הקפה בדרום אמריקה הם בעלי עניין שלי. הם סוג של שותפים שלי בעסק שלי. אם אני לא יעזור להם להתנהל נכון, אני לאורך זמן לא אוכל לנהל את העסק שלי. זאת מחשבה מאוד מרחיקת לכת ומאוד מעוררת עניין. אז הנה יש לכם היום בארגוני גם כן 2 מרחבים, כמו שדיברנו על מרחב החיים האישי ומרחב החיים המקצועי. אנחנו בסדנה נדבר על מרחב התשואה ועל מרחב הערך המשותף של עסקים. אני רוצה להביא לכם עוד דוגמה אחת, הזכרתי אותה מפרטנר, הלקוח שלי. פרטנר, אתם רואים, היו במשך שנים חברה בין העמודות ביותר בארץ. היום לאור כל המשבר של הסלולר וגם שגיאות רבות שהם עשו, הם חברה שעוברת תהליך מאוד קשה. תסתכלו כל מיני כותרות על דברים שהיום פרטנר צריכה להתמודד, גולן תקשורת, מעבר של לקוחות, כל מיני דברים. יש לי לקוחה אחת בפרטנר שאני רוצה לראות לכם אותה, היא הרשתה לי להראות אותה, קוראים לה רונית רובין, זאת הגברת הזאת. אני רוצה להראות לכם מה קרה לה בקדנציה של 2 ומשהו שהיא בפרטנר. בסדר? היא עברה לפרטנר מכאן. היא בחורה מבריקה, היא מנהלת ה-IT של פרטנר. רק תראו דוגמה של עולם שאני לא חושב שהוא קרה כמוהו בעבר. היא נכנסה לפרטנר שדוד אבנר היה המנכ"ל, והאצ'יסון היו הבעלים. חודש אחרי שהיא נכנסה, אילן בן דב קנה את פרטנר מאצ'יסון, והוא נהיה הבעלים של החברה. דוד אבנר סיים את תפקידו ויעקב גלברט נכנס להיות מנכ"ל. התחילה לעבוד עם גלברט על מודל העבודה שלו, ואז התחילה המהומה הגדולה בשוק הסלולר. כתוצאה מהמהומה הגדולה בשוק הסלולר, החליט האיש הזה לפטר את המנכ"ל הזה, פנה אל האיש הזה שהיה מקים של פרטנר, עמיקם כהן, ואמר לו, עמיקם תעזור, בוא תהיה יור. עמיקם אמר, אני לא רוצה להיות יור, אז הוא התמנה ליועץ כזה שלא מן המניין, ואז הוא אמר לאילן בן דב, אם אתה רוצה להציג את החברה בבלגן הזה של השינוי בשוק, תיקח את האיש הזה שסיים את עבודתו באלעל ותמנה אותו למנכ"ל. אז הוא לקח את האיש הזה. כמובן שבכל המעברים האלה לכל אחד היה מה להגיד על ה-IT של פרטנר, כל אחד הפך לחלוטין את האסטרטגיה של ה-IT, רצה משהו לגמרי אחר, והארגון הזה צריך כמעט כל יום להמציא את עצמו מחדש כדי לשרוד וכדי להיות. באמת, כמה מאיתנו מצוידים בכלים וביכולות פסיכולוגיות להתמודד עם שינויים כאלה. מעט מאוד. וזה לא סיפור ייחודי, אני שמתי את זה פה כי אני מכיר את הסיפור הזה ואני מלווה אותו, וכמובן שצריך לעבוד מאוד קשה. אני רוצה לעבור בקצרה, עוד מעט נגמר לנו הזמן, אז כמה דקות על המאפיינים האחרים, כי דיברנו על מאפיין אחד שנקרא סקרנות. המאפיין השני נקרא תשוקה למימוש. כל האנשים האלה וכל הארגונים האלה שמצליחים ליצור את האיזון בין שני המרחבים, יש להם תשוקה, ממש תשוקה, מילה תשוקה היא נכונה לממש
מטרות ורצונות שיש להם גם מרחיקות לכת. יש להם המון אנרגיה פנימית, והמילה תשוקה היא מילה נכונה. ויש הרבה מאוד אנשים שאגב באים לייעוץ, והתלונה שלהם זה שאין להם תשוקה לכלום. הם לא יודעים מה לרצות, הם לא יודעים במה לעבוד, הם לא יודעים מה לעשות, הם לא יודעים מה חשוב להם. זה סוג של נכות מאוד עמוקה. מי שעובד כאן בייעוץ מכיר את הדבר הזה מאוד. בכל הבלגן הגדול של העולם הזה, אפילו את היכולת לשאול למה יש לי תשוקה, כבר לחלק מהאנשים קשה לשאול והם לא בדיוק יודעים לתת את התשובה. מילה אחת על התשוקה זה על שתי האנרגיות שמניעות אותנו. אני רוצה להגיד דבר קטן. יש לנו שתי אנרגיות בגדול שמניעות אותנו. אנרגיה של מימוש מטרות על, של מימוש ויישום התשוקות שלנו, ואנרגיה של הישרדות. אני רוצה להראות לכם את ההבדל בין שתי האנרגיות האלה. תעזבו רגע את מה שבאמצע, תסתכלו על אנרגיית ההישרדות ואנרגיית התשוקה. 10 מיליון שנים אנחנו עוסקים בהישרדות. בני אדם עוסקים במימוש תשוקות שלהם, של קריירה ושל אורחות חיים. אני כתבתי כאן 1,000 שנה, אבל זה הגזמה פראית, לדעתי המספר הוא 200 שנה. אני חושב שעד לפני 200-300 שנה כל אחד שנולד ידע איפה הוא ימות. כל אחד שנולד ידע עם מי הוא יתחתן פחות או יותר, וידע במה הוא יעבוד, והיה יכול לתאר די בדייקנות איך יראה יום שלו, מה הוא יעשה, כשהוא יבוא הביתה ואיך יראה. לפני 200 שנה, 300 שנה. מה? מה? אני לא יודע אם הם היו יותר מאושרים. פתאום, ב-200 שנה יש לנו רצונות. אנשים רוצים, פתאום אנשים אומרים, אני יכול לשבת במרפסת בבית ולבנות מייקרוסופט. אין לי מגבלות יותר, אני לא זקוק להיות בן של הורים עשירים. אני לא צריך להיות חלק מתאגיד ענק, אני יכול עם קצת יוזמה, עם קצת יצירתיות לשנות את העולם. חדש לחלוטין, מעולם לא היה דבר כזה בהיסטוריה של המין האנושי. בקושי זה קיים. והיכולת להתחבר לאנרגיה הזאת של המימוש, נושא מאוד מרכזי בעבודה שלנו. אנחנו בסדנה הזאת נשאל את השאלה הזאת למה. אני רק רוצה להעלות את הדילמה, והיא דילמה מעניינת למחשבה. מהו העיקרון המרכזי של אנרגיית ההישרדות? מה הפטנט העיקרי, העוגן המרכזי של הישרדות? מה מבטיח את ההישרדות שלנו? אגב, בג'ונגל, לפני 5 מיליון שנה, היום, כשאנחנו יוצאים למערכות חברתיות ואנושיות, אותו דבר. מה מבטיח את ההישרדות שלנו? איזה חוויה אנושית מבטיחה? אתם יודעים, סיפרתי לכם כבר על חיי השינה. שליטה. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לשלוט. מה מאפשר לנו לממש מטרות על? חוסר שליטה. רק כשאתה עוזב ואתה מוכן לוותר על שליטה, אתה יכול להגיע להישגים גדולים. כשאתה מוכן להחליף חרדה בהרפתקה, כשאתה מוכן להחליף אחיזה בחוסר אחיזה, אתה יכול להתחיל לממש דברים גדולים. אני רוצה להראות לכם דוגמה, היא נמצא קצת רחוק עליו, אני רוצה להראות לכם דוגמה. יש המון על מה לדבר, אני רוצה להראות לכם את הדוגמה הזאת. אני רוצה להראות לכם רמת ביצוע מאוד גבוהה של משהו, לא חשוב, של סוג אמנות, ותראו מה קורה לגברת הזאת, שתראו אותה ולחוויית שליטה. תראו מה היא עושה עם השליטה. תסתכלו. שלא מתעניין במחות, תחשבו על האצן הגדול בהיסטוריה, איזה חוויה הוא נותן כשהוא רץ, תחשבו על מה זה נותן לוותר על השליטה. זה טריק של מצלמות. אפשר לראות את זה באינטרנט, Lord of the Dance, זה קטע מקסים. עכשיו אני מסתכל על זה ואני אומר, הגברת הזאת, היופי של הריקוד שלה זה שזה זורם, היא לא מחזיקה כלום, היא לא מקובצת בשום מקום, הכל זורם. עכשיו מי שמבין מכון מה יגיד לי? כדי לעשות את זה, מה היא עשתה? שעות של אימונים קשים על כל שריר,
על כל פוזיציה, אתה עובד מאוד קשה עד שאתה מגיע לרמה של חוסר שליטה. אבל זה נכון. זה נכון בכל מקצוע, זה נכון בספורט, זה נכון באומנות, זה נכון במדע, זה נכון בכל דבר שאנחנו עושים. היכולת להגיע לרמה גבוהה של חוסר שליטה תיקרא בסדנה שלנו, וזה המושג האחרון שאני רוצה להציג לכם. אני אבוא אחר כך במהירות רק על המושגים האחרים שלא תצאו פרסים, לפלרטט עם החיים. אז ברשותכם רק מילה אחת על המושג הזה, זה יהיה מושג אחרון. במהלך כל הסדנה אנחנו נחליף את המושג לחיות את החיים לעומק שמרבים להשתמש בו במושג לפלרטט עם החיים. אני מאמין מאוד שהדרך להגיע למקומות לביצועי השיא הכי גדולים שאנחנו רוצים, גם בחיים האישיים וגם בחיים המקצועיים שלנו, זה מעמדה מפלרטטת. זה להיות ולא להיות. זה להיכנס ולצאת. זה להיות בתוך הדבר, אבל גם להסתכל מהצד ולהתבונן בעין מחויכת. כי כשאתה בא למשהו בכל הכוח ונאחז בו, הוא נעלם לך מהידיים. ורק הפוזיציה המפלרטטת הזאת מאפשרת לנו להגיע להישגי שיא. אני אראה לכם רק את הנקודות האחרות. הנה למשל, הנקודה הזאת שציינתי פה, אתם מכירים את הציור הזה, ציור של פיקאסו. זה גם דוגמה לגישה הזאת שאני קורא לה גישה מפלרטטת. פה פיקאסו מפלרטט עם הנייר. תראו מה יוצא מהפלירטוט הזה. תראו מה יוצא מהפלירטוט הזה. זה לא ציור מושקע בכל הכוח. זה פלירטוט קליל עם המציאות. ותראו איזה דבר יפה, זה ממוזיאון פיקאסו. כל הדברים האלה הם דברים כלילים של החיים. אני אעבור רק במהירות על 7 גורמים האלה, שתראו אותם, ואני אסביר מה הם ממש בקצרה ונסיים. אופטימיות ריאלית. כל האנשים האלה שהסתכלתי ואני בוחן אותם, הם כולם בעלי גישה אופטימית ריאלית לחיים. מה זה אופטימיות ריאלית? הם יודעים שבחיים יש טוב ורע, יש יפה ומכוער, יש מקסים ויש ג'יפה. והם אומרים את הדבר הבא, אם יש את זה ואת זה, אז למה לבחור ברע? אז בואו נסתכל על הטוב, לא נכחיש את קיומו של הרע. אם אני יכול להסתכל על החוזק של העובד שלי ועל החולשה שלו, אני יודע שיש לו חולשות. למה להסתכל על החולשות? בואו נלך לחוזקות וננסה לנהל אותו דרך החוזקות. אני קורא לזה אופטימיות רציונלית, ריאלית, כי זה לא אופטימיות נאיבית שאומרת הכל טוב, הכל יפה, העולם נפלא, לא. אנשים שמחוברים למציאות יודעים שיש במציאות גם דברים לא יפים, אבל יש גם דברים יפים. יש את זה ואת זה. אז הם אומרים, אני אקח בדמות את הדבר החיובי ואני אשאיר ברקע את הדבר הלא חיובי. אני אופתע ממנו, אבל אני אתייחס דווקא לדברים האלה. זה אגב שונה מהאינסטינקט של רוב האנשים. רוב האנשים עושים הפוך. אפשר להראות את זה בניסויים. עכשיו מי שרוצה לראות את זה, אני רק אזכיר במילה קצת. אתם יודעים מה זה סוואט? שעושים ניתוח סוואט? תסתכלו איך אנשים ממלאים טופס סוואט באופן ספונטני. לא מה הם כותבים. אם הם בוחרים קודם למלא את החוזקות או את החולשות, את ההזדמנויות או את האיומים. אתם תגלו לתדהמתכם שלמעלה מ-80% מהאנשים, אני גיליתי, אני בדקתי, קודם כל ממלאים חולשות ואחר כך חוזקות, קודם כל ממלאים איומים ואחר כך הזדמנויות. ככה המוח שלנו עובד. האנשים האלה שחקרתי עליהם, המוח שלהם עובד הפוך. הם קודם כל מסתכלים על החוזקות וקודם כל על ההזדמנויות. בגלל העברית. יכול להיות שזה מימין לשמאל, אני ניסיתי גם וגם, אגב, זה גם אצל דוברי אנגלית. הגורם החמישי נקרא לקיחת אחריות. המושג לקיחת אחריות הוא מאוד מרחיק לכת, ורק להזכיר אותו כאן. יש הבדל מאוד גדול במי שמחפש אחראים כל הזמן סביבו, ובמי שלוקח אחריות. זה לא נכון מבחינה בלשונית, יעיד מורי ורבי בוצ'קו, אבל באנגלית המילה responsibility זה לא נכון בלשונית. מורכבת מרספונס ואביליטי. זה לא נכון בלשונית, אני יודע בוצ'קו. פסיכולוג. responsibility, ובעברית ממה זה מורכב? אחריות. אחריות זה לא אני, זה הוא, כמו הגששים, זה לא אני. מי המפקד כאן, אתם זוכרים? המערכון הידוע של הגשש, מי המפקד כאן הוא? זה אחריות. responsibility, who is responsible. מושג האחריות בהרבה מאוד מחקרים על מנהיגות הוא מושג מפתח לשאר מנהיגות. אני ארוץ על סיפורים מאוד מעניינים שנספר אותם בסדנה ונראה את השישי. השישי נקרא מרחק תפקיד. הזכרתי את זה ואני רק אומר, כל האנשים האלה יש להם יכולת להיות בתוך העניין ולהיות מחוץ לו בו זמנות. זאת אגב תכונה נורא מעניינת.
הם חיים עם חיוך קטן בקצה הפה. הם לא, יש אנשים שקמים בבוקר, מסתכלים בראי ואומרים, אני מנכ"ל. ולוקחים את זה ברצינות איומה את היותם מנכ"ל, וזה מגוחך עד אימה. מי שאומר אני מנכ"ל, יאללה, בכיף, כאילו אני מנכ"ל, נעשה את העבודה, נהנה גם ממנעמי הג'וב הזה, ויאללה, יכול להיות שאני גם לא אהיה. אתה פעם עולה, אתה פעם יורד, אתה פעם מצליח, פעם לא. הם מרחק תפקיד, הם בתוך התפקיד, אבל הם גם תופסים מרחק תפקיד, והאחרון, חוסן. חוסן היא תכונה מאוד מעניינת ומיוחדת. יש הרבה מאוד אנשים מאוד מוכשרים, שבפעם הראשונה שלא מצליחים הם קוראים לזה כישלון והם נשברים. אנשים עם חוסן מבינים, קודם כל הם לא משתמשים במילה כישלון, הם משתמשים במושג אי הצלחה, וזה לא משחק מילים. אי הצלחה זה פידבק. כשתותחן יורה פגז, והפגז לא פוגע במטרה, אז יש לו פידבק, אז הוא יודע שצריך להסיט את הקנה ימין, לשמאל, הקדימה, אחורה. אנשים בעלי כושר גבוה להצלחה במרחבי החיים שלהם לא מדברים בלשון של כישלון, הם אומרים לא הצלחתי, זזים אחורה והולכים לדרך אחרת ומנסים עוד פעם. אנשים שאין להם חוסן נשברים. יכולים להיות אנשים מאוד מוכשרים, נשברים. יש על זה שפע של מחקרים שמראה שהמשתנה הזה, resilience, חוסן, hardiness, הוא אחד ממנבאי ההצלחה הכי גבוהים שקיימים היום. ביכולת שלנו לנבא הצלחה של אנשים הרבה יותר מ-IQ, הרבה יותר זה הגמישות, היכולת, כי החיים מלאים מהמורות. העולם מלא, אתם יודעים, ועכשיו הוא הולך ונעשה עוד יותר ועוד יותר מלא מהמורות. אם יש לך חוסן אתה יכול להתמודד. אני רוצה לסכם. שלוש לא הייתי? לא. בחייך, אז אני לא זוכר, אני אגיד. וגם תראו את כל המצגת הזאת באתר אינטרנט, אז תוכלו לראות את זה, את כל המצגת כולה, רק אני אעבור רגע שנייה, מכוונות לפעולה. מכוונות לפעולה פירושו של דבר, bias for action. אצל כל האנשים האלה אין את מה שנקרא paralyzing through analyzing. יש הרבה מאוד אנשים שכל דבר לוקח אותם לתהליך אינסופי של ניתוחים ואנליזות ובדיקות ובחינות. כל האנשים האלה שאני מדבר לכם הם מוטי פעולה, הם אנשים שלפעמים זה קצת מעצבן, אבל הם מוטי פעולה, הם אומרים יאללה, אז בוא נעשה, לא ילך אחורה, בוא נפעל, נעשה. לא מחכים ל100%. הם לא מחכים ל100%. הסיפור של לא לחכות ל100% היום הוא ממש גורם קיומי באסטרטגיות עסקיות ובאסטרטגיות חיים. חברות שמחכות היום ל100% נעלמות. היום חברות יוצאות ב60-70%, עושות דברים, מנסות, קולטות את הכיוון של השוק והולכות עם זה היום on the go. מה? on the go. on the go. אני רוצה לסכם, תראו, הסדנה הזאת נמצאת מול איזה מושג שקראנו לו מור. מור זה אומנם יותר באנגלית, אבל בשפה שלנו זה Masters of Reality. זה אנשים שהם מומחי מציאות. אני בהרצאה הזאת ניסיתי להראות לכם שיש מה לעשות עם המציאות. היא לא מובנת מעליה, אפשר לחקור אותה, לפרק אותה, להתבונן בה, לקחת אותה מכל מיני מקומות. אנחנו במהלך כל הסדנה הזאת עושים חקר של המציאות האישית והארגונית והניהולית והבין-אישית, דרך שימוש בכלים. הזכרתי פה כמה כלים, את שיטת העבודה של קטי ביירון, הזכרתי NLP, ישנם מודלים נוספים שהם מודלים של פסיכולוגיה קוגניטיבית שנמצאים במשפחה שנקראת CBT, Cognitive Based Therapy, מודלים שונים שבעצם מאפשרים לאנשים להתבונן על החשיבה שלהם, על הרגשות שלהם, על הפעולות שלהם, על התוצאות, בין אם זה יחידים ובין אם זה צוותים של ארגונים. החזון הוא קצת מרחיק לכת. אנחנו רוצים לצאת עם תוכנית כזאת כדי להגיע למצב שלאורך זמן אין לנו קהילה של מנהלים ושל יועצים ושל אנשים בכל מיני מקצועות שהשפה הזאת מדברת אל ליבם והם מוכנים לעבוד איתה, לעשות איתה דברים. אנחנו לא רוצים לקחת על זה קונטרול, אנחנו רוצים להעמיד את זה לרשות האנשים, בין אם זה יועצים, בין אם זה מנהלים. האתר שלנו ילך ויתמלא חומרים שהם חומרי עזר לדבר הזה. אנשים שיהיו בוגרי הסדנאות שלהם, אנחנו נעמיד לרשותם ידע וכלים ככל שנפתח, וזה החזון. למה אני רוצה לעשות את זה? אני אגיד כאן בזה, וזה המשפט האחרון. תראו, אני בן 62, לא ילד,
אחרי הרבה מאוד שנים במקצוע הזה. אני לא שבע רצון ממה שקורה מסביב. אני חושב שלא, אני לא יחיד, אני לא שבע רצון, אני לא יודע להיות פוליטיקאי. אם הייתי יודע, הייתי הולך, אני מרגיש חסר אונים מול הפוליטיקה וצורת החיים שלו, אני יודע לעשות את העבודה הזאת. אני חושב שאם יהיו הרבה מנהלים והרבה אנשים והרבה יועצים והרבה אנשים סתם שמוכנים להתמודד עם המציאות, לחקור אותה, ללמוד אותה, להעביר את המסר שלה, אני באמת מאמין, לא בנאיביות, שזה יכול לשנות את החברה שלנו. זאת התרומה שלי, לכן החלטתי ללכת לנתיב הזה שהוא נתיב פתוח B2C. קבענו רף מחיר מאוד נמוך שיאפשר לכל מי שרוצה, ומי שבא ואומר שגם הרף מחיר הזה לא נוח לו, אנחנו נותנים הנחה, ומי שאומר שגם את ההנחה אין לו יכול להצטרף ללא תשלום, כי אנחנו לא רואים בזה, אנחנו נשמח אם זה יחזיק את עצמו כלכלית וכך הלאה, אבל זה לא איזה חזון להתעשרות. זה כן חזון של רצון להרחיב את השימוש בכלים האלה, בכלים שברבים מהם מושקע הרבה מאוד שנות ניסיון והרבה מאוד השקעה רגשית שלי ושל הצוות של יהב. וכמה, יש פה יועצים שאני אומר להם, קחו את זה, קחו את הכלים, תשתמשו בהם, תיכנסו לאתר יהב, תוציאו מאתר יהב, ידע וכלים, תשתמשו בהם באופן חופשי, זה חלק